No, ma tomada. תמיד. מדינה לי אקספרס. מה זה, שני חלקים? לא, לא, זה לא פה. מה זה? מה זה, זה של האוטו? לא, זה גופו, גופו. אתה עושה חץ? גופו ששמים על הקסדה. גם על הקסדה וגם מתחת למים. איפה זה? איך קוראים לו? הוא יודע עברית? כן. הוא מתכנס למים. מה? איך אנחנו כבר התחבק? איך זה כבר כל כך מהר? באמת? זה לא כבר, זה לא רגיל. לא רגיל. טוב, אז מה השם שלו? מה אנחנו מספר? כן, לא. השם שלו זה ים. ין? ין. הוא נולד בהולנד? לא. נולד פה בארץ? כן. מתי הם עברו? לפני, שש לא, שנים. לא, תסתכל למצלמה, אם אתה לא מסתכל למצלמה. שש שנים. שש שנים. זהו. והוא כבר שולט בהולנדי. לא, ביוטיוב. שולט בהולנדי כמו שפת אם. כן. ביוטיוב תראה את זה. אוקיי. בסדר? אני יכול לשנות לך את הכל, זה לא יפה. זה בכלל מצוין. אלא להתקשף לך את הפנים שלא יזהו. יש לי בעיה עם הכל, אתה יודע. למה? מהסיגריות. כנראה. לא, זה לא מהסיגריות, אבל... גם. טוב, כן. טוב, די. יאללה. תביא אותו. ביוטיוב, תיכנסי ליוטיוב, תיכנסי ליוטיוב, זה כבר עולה שם, זה עולה עכשיו ביוטיוב. יאן. אתה לא יכול לפרסם לי רשימה, נכון? מה? תגיד לי, אתה מהולנד? כן. ואתה יודע עברית? כן. תגיד. נגב את האף. נגב את האף. אתה מצולם עכשיו. אני מצלם אותך, כן. אתה רוצה לראות שאתה מצולם? מה? אתה תהיה ביוטיוב עוד מעט. עוד שעה תהיה ביוטיוב, כל העולם יוכל לראות אותך, מה יהיה? תגיד לי רגע, תגיד לי בהולנדית, השם שלי יאן. My name is יאן. My name? איך, אתה טוב בהולנדית? שולט כבר? יופי, איזה יופי. אלוף האלופים. כן. טוב, אתה משוחרר. זהו. כן, רק תשימו לב שכשאתם מדברים... אבל שהוא יהיה עם הגב שלא יראו מי הילד. אני מקפידה שלא יראו מי הילד. כשאת מדברים, כשאת מדברת, דברי לכיוון שלי כדי שאני אפלוט את הכל. אין לי מה להגיד, לא תכנתי. נו מה, רק משחקים משחק? מה נעשה איזה משחק? בוא נעשה משהו עם כך. כמה אורך הסרט צריך להיות? כמה שניות. את רגע, יואב, אתה מפקיד?